שמואל א', י"ז משהו, וילבש וילבש שאול לדוד מדיו. ורש"י שם נהפכו להיות כמידת דוד, מי שנמשך בשמן המשחה. מכיוון שראה שאול כן, הכניס בו עין הרע. מה הכוונה עין הרע כאן? אכן, יש כמה מובנים למילה עין הרע. פה הכוונה קינה. שאול קינה בדוד. מהרגע הזה והלאה. אבל בי שתמיד אפשר למצוא הסבר לקינה. כלומר, לפי שאול, דוד היה בחור טוב, גם לפני כן, הרי הוא לקח אותו לנושא כליו, אף על פי שהוא לא בא בשביל זה, אלא הוא בא לנגן, אבל ראה אותו לקח אותו לנושא כליו, ובאמת הוא הרג את גוליית, שזה דבר גדול. אבל מכאן, להיות מלך ישראל, הדרך רחוקה מאוד. והוא חשב שזה יביא חורבן. ולכן הוא קינא בו במה שמצליח וכולו וכולו. מסובך. מורכב דאגה אמיתית ומורכב קינה. מידת הקינה, מידה שמאוד קשה להיפטר ממנה כדי לצאת מן הקינה. הפתרון הוא לדעת שכל מה שיש לאדם זה מריבונו של עולם, לא פחות ולא יותר. ואם היה מקבל יותר, זה היה מתהפך לרעתו. כי הרי הקדוש ברוך הוא טוב לכל, ויד השם לא תקצר. אז למה הוא לא נותן לי מה שנותן לאחרים? אלא סימן שככה טוב לו, טוב לי. אדם חושב על הדברים האלה, הוא נחלץ מן הקינה. בשמואל א', פרק א', פסוק ו', וכי עשתה צרתה גם כעוס בעבור הרעימה. פנינה הרגיזה את חנה. רש"י, בעבור הרעימה שתתאונן. ורבותינו אמרו, בעבור הרעימה שתתפלל לשם שמיים התכוונה. כלומר, היא הציקה בכוונה לחנה, כדי שחנה לא תירגע, אלא תתפלל. ורש"י שם, חנה ילדה שבעה, שחנה יולדת אחד, פנינה קוברת שניים. א', שאלה, לפירוש שכשפנינה הרימה את חנה, היא עשתה את זה לשם שמיים, למה נהרגו בניה? לשני הפירושים, מה אשמים הבנים שמגיע להם למות? כלומר, רש"י מביא שני פירושים. הרעימה לצער ולשם שמיים. אם זה לצער, זה חמור מאוד, מסכנה, אין לה ילדים, ועוד לצער אותה, ולכן מגיע לה עונש.
אבל לפירוש השני, שזה היה לטובתה לשם שמיים, למה היא נענשה? תשובה. א', יכולים להיות מדרשים חלוקים. כמו שיש בגמרא מחלוקות, יכול להיות במדרשים מחלוקות. לפעמים המחלוקת בגמרא היא באותו מקום, רבא אומר, רבאי אומר, לפעמים המחלוקת היא ממסכת למסכת. כפי שהתוספות אומרים. אז יכול להיות שיש מדרש אחד שסובר שעשתה לשמה, ויש מדרש שסובר שעשתה לא לשמה. במיוחד שרש"י אומר שתתאונן, כלומר הוא רואה שתצטער את זה כפירוש עיקרי, ורבותינו אמרו, בתור פירוש משני. הסתירה היא לא על הפירוש העיקרי, אלא על הפירוש המשני. ואחר כך רש"י ממשיך על פי הפירוש העיקרי, כפי דרכו של רש"י לכוון ל... פשוטו של מקרא, הוא מסביר את זה בכמה מקומות, מה השיטה שלו על הפסוק השם יתהלך בגן, על הפסוק וירא אל אברהם יצחק ויעקב, לשני הפירושים מה אשמים הבנים שמגיע להם למות. לא, הם לא אשמים. אדם שמת, זה לא בהחלט, בהחלט שהוא אשם. חייל מת. אז מה? הוא אשם? לא. אלא הגיע זמנו. אז הקדוש ברוך הוא רוצה להניש את פנינה, הוא מביא לה נשמות שעל פי סדרי הנהגה אלוקית לא יחיו זמן רב. וכמובן, הידיעה הזאת, דיברנו על זה כבר, שיש קץ קצוב לחיים, זה לא מנחם, כי אנחנו אוהבים אותו. מבינים שהשם גזר. טוב, הוא גזר דבר, מצייר. הילדים הם לא אשימים. זה גמרא. שבת למד בערך. בגלל עבירה הזו, ילדיו מתים. עכשיו, זה פירוש אחד. פירוש שני, כמבואר שם בעינייה, רשימה של דברים שעבור זה הילדים מתים, הבית הזה, יש בו קלקול. אז בשביל מה שהילדים יחיו שם והתקלקלו, איזה טובה יש להם בזה. עדיף שימותו צדיקים. אותו דבר כאן. לפי הפירוש של רש"י הראשון, זה חמור מאוד מה שהיא עשתה. לילדים לגדול בבית כזה, שהאימא מתעללת במסכנה, זה לא מקום אידיאלי. בשביל הילדים, אף על פי שכמובן הילד יש לו בחירה חופשית. יכול להיות שיש לו הורים רעים והוא צדיק, כמו רבקה, כמו רחל ולאה, אבל הקדוש ברוך הוא עושה כאן חסד שלא יוולדו במעית כזה, כי זה לא יהיה לטובתם. יש בעברות של הרמב״ם, יש איגרת בעניין קץ קצוב לחיים, והרמב״ם כאן כותב שאין קץ. הרמב״ם אומר באיגרת שאין קץ קצוב לחיים. נכון. אבל חז"ל אומרים שיש קץ קצוב לחיים. יבמות נון עמוד א', ואין שם תוספות ועוד. אז יש קושי על הרמב״ם מהגמרא.
אז לא שהרמב״ם מסביר, מסכים לגמרא, אלא יש לו סיבה, או שהוא חולק על הגמרא כי הוא מצא גמרא אחרת. אבל זה לא הנושא שלנו. אנחנו הולכים על פי סוגיה דעלמא. מתי אומרים אין אדם משים עצמו רשע, ומתי הודעת בעל דין כמאה עדים דמים? כלומר, אם אדם אומר שהוא רצח וכולו, לא מאמינים לו. בניגוד למה שנהוג בחוק בעולם, וגם מדינת ישראל, שהודעת אדם זה עילה לחייו. אולי מישהו. אבל לפעמים משגעים אותו, ואז הוא מודה, ובסוף זה לא היה. מכירים כל הסיפורים העצובים האלה. אבל בדיני ממונות, הודעת בעל דין כמדין דמי. ודאי, אתה חייב לי כסף? כן. משים עצמו רשע. זה בדיני ממונות, שהודעת בעל דין כמדין דמי. הוא הודע שהוא חייב לי כסף. לא שהוא הודע במכות רצח. הוא הודע. כיצד ידעו המון העם את ההלכה לפני שכתב את הרמב״ם במשנה תורה? אפשר לחשוב שאחרי שנכתב משנה תורה, ההמון למד משנה תורה. לא. גם לא למד שולחן ערוך. גם לא ברור שלמד קיצור שולחן ערוך. גם לא ברור שתלמיד ישיבה שלמד כמה שנים סוגיות מורכבות עבר פעם אחת על קיצור שולחן ערוך. אז איך הוא יודע? כן? זה גם לא כל כך ברור שהרמב״ם כתב את תפילת החזקה להמוני העם, כי מי שרצה לכתוב להמוני העם כתב לערבית. נכון. לא ברור שהוא כתב להמוני העם, אבל קיצור שולחן ערוך כן להמוני העם. תשובה, אדם, את ההלכות הרגילות, כי הרי המון העם לא צריך לדעת איך כותבים גט. הוא צריך לדעת הלכות יום יום. הוא ראה אצל ההורים שלו, הוא אצל השכנים, הוא ראה במציאות. הוא לא צריך ללמוד בספר. ובכלל, בהתחלה לא היה תורה שבכתב בכלל. לא כתבו תורה שבעל פה, היה הכל בעל פה. הוא ראה, הוא שמע, וזה ידע. ואם הייתה שאלה מיוחדת, הוא שאל. יום היום, מי שלא יודע, הוא שואל. מה הבעיה? איך בוחרים בת זוג? בת פלוני לפלוני. פשוט מאוד. הולכים אל נביא ושואלים אותו. ואם אין נביא, הולכים לאדם בעל רוח הקודש ושואלים אותו. אבל זה לא מה שכתוב בשולחן ערוך אבן העזר פרק א', אלא אתה צריך לשבור את הראש. למשל, אם מציעים לך בחור שהוא לא רחמן, אל תתחתני איתו. אולי הוא גוי, כי ישראל רחמנים. לא אל תתחתני איתו כי הוא יציק לך. אולי הוא גוי. אם כן, יש אמות מידה. יש שתי אמות מידה עיקריות. הערכה ואהבה. הערכה
בחורה טובה. מידות טובות, יראת שמיים. זה אני יכול לדעת בלי לפגוש אותה. אולי אפילו עדיף. לשאול אנשים, מכירים את הבחורה הזאת? כן. מידות טובות, יראת שמיים, כן. יש הרבה בנות כאלה. כל הבנות האלה, וכמובן, בנות רווקות. וכמובן, לא גרושה לכהן. וכמובן, לא אם אני בן 20, בחורה בת 80. או אני בן 80, בחורה בת 20. סביר. כל הבנות האלה, קוראים לזה שדה הנבחרים. בשדה הנבחרים, תבחר מי שאתה רוצה. זה נקרא שאני אוהב אותה. למה אני אוהב אותה ולא אותה? זה נקרא סוד האהבה הרומנטית. לא יודעים. תיאוריה א', כשהייתי בן שנתיים, התאהבתי בשכנה בת שנתיים. אני מחפש את העיניים האלה. תיאוריה ב', כשהייתי בן שנתיים, התאהבתי בתמונה של ילדה בספר ילדים שקראתי 100 פעמים ואני מחפש את השפתיים האלה. תיאוריה ג' כשהייתי בן שנתיים התאהבתי בדודה שלי בת 20 ואני מחפש את הלחיים האלה. הבנתם? או אולי בגלגול הקודם הייתה בחורה כזאת ואני מחפש את המצח הזה. הקיצור, לא יודעים. קוראים לזה סוד האהבה הרומנטית. אבל אי אפשר לבנות על אהבה הרומנטית ולהיגרר מחוץ לשדה הנבחרים. זה רמור. אלא בתוך שדה הנבחרים, אהבה רומנטית, אבל אי אפשר לבנות על זה. כי מה יהיה אם כמו כל רגש, הרגש הזה יכבה? זה מהותו של רגש. יש לו מעלה, הוא עמוק, הוא מעורר חיים, הוא חודר לתוך האדם. יש לו שני חסרונות. א', יש בו דרכי הטיה. כלומר, הוא מתאהב בבחורה מחוץ לשדה הנבחרים. כמו שטלפנה אליי בחורה שאני לא מכיר, כן, מה יש? אני מאוהב במישהו. והוא? הוא מאוהב בי. נו, תתחתנו? אי אפשר. למה? הוא נשוי. איפה הגרלת אותו? אני בשירות לאומי, והוא שם, הוא בן 40, ואנחנו כל כך אוהבים, כל כך מבינים אחד את השני, כל כך יגיג. אמרתי לה, את מטורפת? את עוזבת שירות הלאומי הזה היום. אחרי שנה התקשרה אליי, בכיתי שנה. אבל אחר כך נרגעתי, והתחתנתי, ונרגעתי, וזה טוב. לכן, לא ללכת שולל אחר הסוד האהבה הרומנטית מחוץ לשדה הנבחרים. בעיה שנייה ברגש, יש לו חיי מדף קצרים. כלומר, מה שנקרא, משבר שחיקת אהבה הרומנטית. הוא מאוהב, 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 אחרי 3 שנים בממוצע, הוא כבר לא מאוהב. אז מה יהיה? יתגרש ויתחתן שוב? חבל. עדיף כשידי לא להתחתן בכלל. אז הוא יחליף חברה כל 3 שנים, או כל 2 שנים, ליתר ביטחון. לא יגיע למצב של משבר שחיקת אהבה הרומנטית. וגם, אם הוא שבוי באהבה הרומנטית, מה יהיה כמו האיש הזה הנשוי, שפתאום יש לו אהבה רומנטית לבחורה? הקיצור, אמת מידה השנייה, היא בסדר גמור,
אבל היא לא יכולה לקבוע. כמו בגמרא מועד קטן יוד ח' אחד אהב אישה אבל היא אהבה מישהו אחר והתחתנה איתו, אז הוא אמר שהוא ימות או שהיא תמות או שאני אמות. אמר לו רבו, לב אורח ערה, זה לא דרך אס להתפלל ככה. איך שאתה מתפלל זה טוב בשביל טרגדיה של שייקספיר. זה לא כתוב בגמרא, כן? אבל זה לא ככה מונים ניסו. מה אתה רוצה? כמובן, רוב האנשים נמשכים אחרי אהבה רומנטית. ויש לזה מחיר מאוד כבד. בארץ ישראל, שליש גירושים, 85% גירושים רגשיים. כלומר, כבר לא מחוברים, למה לא מתחגשים, מתגרשים? בעיות כלכליות, חינוך ילדים, מעמד, אבל נגמר. בגלל שאדם שבוי באהבה רומנטית. ומעשה, ורב אחד גדול, שכשהוא היה תלמיד מרכז הרב, הוא שאל את הרב ציודה, איך בוחרים בת זוג? הוא אמר, שכל. הוא אמר, ומה עם רגש? אמר, גם לבהמות יש רגש. עד כאן דברי הרב הגדול, הרב גרינוולד. אתה לא יכול ללכת רק על פי רגש. בהמות, כוונה יונקים עליונים, יש להם רגש. הקופה מחזיק את הקופיקו על הידיים שנתיים. אוכלת, ישנה צייד על השנתיים. עכשיו אתם מבינים שאם אדם בא מן הקוף, מובן שהילד אומר, אמא, על הידיים. מאיפה הוא צץ? התרגל מיליון שנה, זה קשה להיפטר. אם כן, היונקים העליונים, יש להם רגש. כנראה גם הציפורים, יש להם רגש. השאלה הנלווית היא, מתי להתחתן? תשובה, אחר כך. כל מי ששאל את רבינו הרב ציודה מתי להתחתן, אמר לו, אחר כך. תלמד עוד מסכת. זאת אומרת, זה לא דחוף. הבחורה לא תברח. ואם היא תברח, סימן שזה לא היא. היא תחכה ואתה תחכה. קשה ללמוד תורה אם אדם הוא נשוי. רחיים בצווארו ויעסוק בתורה. אז הוא לא יתרתן לעולם. למד הרבה שנים, יש לו שוונג, תאוצה. משל למה הדבר דומה, אדם נוסע על הכביש, פתאום יש עלייה חדה מאוד, והרכב מקרטיב. אבל אם הוא ניגש לשם במהירות של 100 קמ"ש, הוא עולה בסוף. אז מי שלמד כמה שנים, יש לו תאוצת לימוד חזקה. גם אם הוא מתחתן, גם הוא... אבל אם הוא בראשית הדרך, זה יגמור אותו. עכשיו, בחורה, ודאי, כל אחד מבין על פי ההיגיון, שזה לא טוב להתחתן בגיל צעיר. כי אז היא צריכה לעשות 4 דברים בבת אחת. להיות ראיה, צריך להיות יחד. שנה ראשונה לנישואים, לדבר וזה וזה. ב', אמא. מה, יהיה תינוק, תשים אותו בשמור תפייה, בפעוטון. 3, לימודים.
לימודים לפעמים זה תופס המון זמן. ארבע, עבודה. לא כולם עשירים. היא קורעת תחת העומס הזה, לא עושה טוב אף אחד. גם הבחור. יש לו עול גם בבית. גם צריך לטפל בילדים, וגם להיות עם אשתו, ולפעמים גם לעבוד. לכן, תחתן בגיל צעיר, זה לא טוב. מעשית, טכנית, פרקטית. אבל מבחינה פנימית, זה שאלה יותר כבדה. צריך להיות מוכן לניסוי. לא לדלג. לא לקפוץ מדרגות. כדי להיות מוכן לניסויים, צריך לסיים לפחות שני בתי ספר. בית ספר לאחריות. הנער, בתיכון, או בגיל הזה, הוא לא אחראי. הוא לא עובד, הוא לא מפרנס, הוא לא עוזר בבית. הוא עצלן, בטלן, מקצועי. אי אפשר לסמוך עליו. אם בבית ספר לא היו שיעורי בית, הוא לא היה לומד. אין מה לעשות. הוא לא מבין מה זה אחריות. הוא לא אשם. כי אנחנו חיים בלוקסוס. הכל מוכן. זה לא, לא יודע מה. פעם היו עניים. ילד הלך לעבוד בגיל 14. בגיל 10. בגיל 8. לפני 200 שנה. חוקק חוק. בצרפת, שאסור להסיק במכרות, זה עבודה 14 שעות, במכרות ילדים מתחת לגיל 8. האם הבנתם? אז ילד כזה, הוא יודע מה זה אחריות. אדם צריך ללמוד אחריות. ניסויים זה אחריות, חותם על הכתובה. אחריות כלפי הילדים. בית ספר שני, עוד יותר חשוב. בית ספר לחברות. עיין רמב״ם, פרקי אבות, קנה לך חבר, קנה, תשקיע. יפה אמר אריסטוטלס. לא יודע מה אמר אריסטוטלס, יודע מה אמר רמב״ם אמס. אומר הרמב״ם, יש חבר הנאה, אני אמנה ממך, אתה נהנה ממני, אנחנו אוכלים ופלים כל ערב. זה לא חברות אמיתית. זה עבירה תלויה בדבר. חבר אמיתי, זה אדם, כשאני צריך אותו, הוא פה. אני שמח, הוא פה. אני עצוב, הוא פה. אני רעב, הוא פה. אני חולה, הוא פה. אני מתחתן, הוא פה. אני מתגרש, הוא פה. אני בבית הסוהר, הוא פה. הוא פה תמיד בכל מצב. זוכר פעם הגעתי לבית הכנסת, ליל שבת, כולם פרצו עושי תשעה באב. שאלתי מה קרה? פלוני נעצר על ידי סחר, בגלל סחר בסמים. אחר כך התברר מה קרה. הוא חתם עריבות לחבר, חבר פשט את הרגל, ברח לאמריקה, באו הנושים שהיו שייכים לעולם התחתון, אמרו לו, תשלם, אין לי כסף. אין לך כסף. ואם מחר לא תהיה לך ילדה, אז מה אני צריך לעשות? בלדר סמים. סוכן סמוי, עלו עליו. אבל זה לא קשור, אז לא ידעתי. הבנתי שאני צריך לעשות סוויץ' להחליף דבר תורה פרשת השבוע. אמרתי, קודם כל, אשתו לא אשמה. והילדים, צריך להישאר חבר. ב', אם אדם נופל, לא צריך לדחוף אותו עוד יותר. את האבן אחר הנופל. ג', אם עכשיו שהוא בבית הסוהר, אתם לא חברים שלו, סימן שגם קודם לא הייתם חברים שלו. זה המבחן.
נשארו חברים שלו, חזר מבית הסוהר, קיבלו באהבה, השתקם, מטפל בנוער, שם יש בלדר סמים וזה וזה. טוב, אם כן, זה חבר. הוא רוצה לספר לי דברים, אני מקשיב. בלי לשדר, נו, קצר, קצר. הוא לא רוצה לדבר, הוא לא מכריח אותו. הוא רוצה לשמוע, אני משמיע לו. פתח, לא, תחמוד, טעם עליון, טעם תחתון, קמץ פתח. וטעם עליון, טעם תחתון, מתפחלף לקמץ ופה. אומר הגאון מווילנה, לפעמים עבודת השם זה פה קמוץ, לפעמים עבודת השם זה פה פתוח. לפעמים אדם רוצה שתדבר, דבר. לפעמים אדם רוצה שתסתום את הפה, סתום את הפה. לפעמים פה כמוץ, אני לא זוכר בדיוק על איזה מילה אמר איזה. לא תרצח. לא תרצח, נכון. לא תרצח. כי אפשר לרצוח בפה. אפשר לרצוח בפה, אבל לא תרצח. הקמץ תחת הצדי או הפתח. תא מיליון תנחת. על מה דיברנו? חבר. אז אתה צריך ללמוד להיות חבר. מחר כבר אתה יכול להתחתן. מתי אדם הוא חבר? בין 20-25. פעמים שאל אותה רב ציודה, גיל, אמר 24, כי זה מובא בסוגיה בקידושין של כיבוד הורים, 18, 22, 16, 22, 18, 24. הבחורה לא תברח. לא צריך המהר"ל שהתחתן בגיל, לא זוכר, 40, כי עשו לו שידוך. ואמרו, אמרו, הוא הולך ללמוד בישיבה של המהרש"ל, ואחר כך התחתנו. אלא מה? האבא של הבחורה פשט את הרגל, לא נשאר גרוש, אז היא כתבה למהר"ל. סליחה, אני מבין שבמצב כזה אתה לא התחתן איתי, אתה פטור, תחתן עם מי שאת רוצה, אתה רוצה. כתב לה מהר"ל, אני מבין שמצב כזה את לא יכולה להתחתן איתי. מצידי, את פטורה, תחתני מי שאת רוצה. ושניהם חיכו, רומן, והיא הייתה מוכרת לחמניות בשוק. בא פרש, תקע כידון ולקח לחמניה, רץ אחריו, תשלם. אני מפרנס את הוריי, תשלם, אמר לי כסף, לא מעניין. אמר, טוב, יש לי עוקף רזרבי. שלקחתי מן האויב, זרק לה, התרגש, הביא את העוקף הביתה, כבד, פתחו מלא זהב, כתבה למהר"ל, והתחתנו, סימן טוב. בישיבה קראו לו רב לייב בחור, כי הוא היה הכי מבוגר בישיבה. זה בסדר, זה בסדר. לא, לא דחוף. יחכו, הבחורה תחכה, ואם היא לא מחכה, סימן שזה לא היא. זה לגבי הגיל. ומה יעשה בן אדם? יש לו חברה בסניף מגיל 12. יחכה, מה יש? רב אחד סיפר לנו שהוא ובת דודה שלו החליטו להתחתן. אבל עוד לא. הוא היה בן 18 כשהחליטו, והיא בת 12. כשאתי בת 18 נתחתן. אחרי 6 שנים התחתנו. ככה הוא סיבר בפני כולם. הרב אליהו זיני מחיפה. לא קרה כלום. מחכים. לא, לא יקרה כלום.
אז מה יהיה בינתיים? בינתיים, חברים, כמו שאמרתי לבחור, מה לא, מה יהיה בינתיים? חברים, רק חברים. או, חבר זה טוב מאוד. ככה אמרו לי כמה בנות. בסדר. אז בינתיים, יהיה לך חבר, תלמד בית ספר לנישואין, לחברות, קל וחומר לנישואין. כן, חבר אפשר להחליף, אבל נישואין, הלא היא חבר, חברתך, אשת בריתך. זה כריתת ברית. נישואין. טוב? מזל טוב.